היה איזה אברך בדרום. היה גר בדרום, לפני פסח, ניקיונות, עניינים, בלגן, קשיים קצת, קצת פחות ישנים. יום אחד הוא ואשתו ככה היו גמורים בלילה, פתאום הוא שומע שכנים חדשים נכנסו, צרחות, צעקות. הוא אומר אשתו, מה זה? מאיפה זה? אולי חס ושלום קרה איזה משהו? לא, הם קולטים מה זה? זה הקיר המפריד, זה השכנים פה, החדשים. וואו, איזה צעקות. אשתו הייתה קצת, היה לה מזג אוויר חם, דרומית. אמרה לו, תקשיב, אני לא, אין דברים כאלה, שלא יהיה פה חגיגות עכשיו כל לילה, עכשיו השעה 1:30 בלילה, אני רוצה לישון, אני גמורה, כל היום ניקיונות, מטבח, עניינים, בלגן, תן לי לשים את הראש, רוצה לישון. אמר לה, בעלה, את צודקת אשתי, אבל זה סוף סוף שכנים חדשים, אולי זה קצת לחץ, מעבר של דירה, בואי ניתן להם איזה צ'אנס, בואי ניתן להם איזה צ'אנס. אמר, סוף סוף גם אני ראיתי איזה תלמיד חכם, הוא נראה רב, עם זקן ארוך. תשמעי, בואי נעביר, אז היא. קיצור, כל הלילה ככה איזה שעתיים, צעקות, עד איזה 3:30, רק אחר כך אני אשקט, הלכו לישון, נרדמו. למחרת, עוד הפעם, 1:30 בלילה מתחיל, כמו תקליט, צרחות, בלגן, צעקות. וואו, הפעם, הבעל אמר לה, תפסי אותי, מה קורה כאן? זה רב זה? הוא צועק עליה, זה רב, זה דתי, צודקים בחדשות. וואי. אשתו הסתכלה עליו, אמרה לו, תקשיב, בעלי, עזוב, עכשיו היא הייתה מתונה. אמרה לו, עזוב, בעלי, בוא, מי יודע מה קרה להם, מי יודע מה עובר עליהם, אולי המעבר דירה. הוא אומר לה, בוא נזה, אני אמרתי לך אתמול, מה קרה? אמרה לו, כן, אתה יודע, אבל בכל זאת, אני חשבתי על זה, אתה אמרת לי שמי שכועס, אף פעם לא ירוויח מזה, נכון? אז בוא נראה, אתמול אני חשבתי על מה שאמרת, ואני אומרת, בוא נזרום. אמרה לו, אבל תקשיבי, אי אפשר, אני גמור. כל היום סחבנו איכשהו מהלילה של אתמול. היום איך נסחוב, מה יהיה מחר? יש לנו חיים. היא אומרת לו אשתו, חוכמת נשים בנתה ביתה. אמרה לו, תקשיב, בוא נלך לישון בסלון. עזוב את החדר, אנחנו לא יכולים לישון בצעקות, נכון? בוא לסלון. אמר לו, אבל מה נעשים עם התינוק? אני אקח את התינוק, יש לנו עוד עריסה שם, נשים אותו בעריסה שם לידינו בסלון, ונשען שם, בסלון. הם באמת סגרו את הדלת של החדר, וישנו בסלון. אחרי איזה 1:30 ככה, התינוק התחיל לבכות, בוכה. האישה קמה, אמרה, טוב, כנראה הוא רוצה לאכול. אז היא מה עשתה? הלכה, רצה להביא לו בקבוק. הבקבוק איפה? בעריסה. היא נכנסת לחדר, היא קולטת, לא פחות ולא יותר, עקרב בתוך העריסה שלו על הבקבוק. על הבקבוק. היא ראתה את זה, הייתה בשוק. ישר רימה טלפון לאלה שלוקדים נחשים, עקרבים, כל היצורים האלו. שם בדרום זה יותר מצוי. אבל גם פה, במרכז, יש את הדברים האלו. איך שהיא מתארת להם אותו, הוא חום כאה, מקדימה, ברגליים קצת יותר בעיר, בקיצור זה נקרא נבו ירחו, ככה זה נקרא, העקרב הזה. אומרים לה, תקשיבי טוב, את חייבת ללכוד אותו. איך ללכוד אותו? מה ללכוד אותו? ג'וק אני רואה, אני בורחת, מה ללכוד? הוא אומר לה, אם הוא נותן עקיצה למישהו, הוא עושה לו בלגן בפרקים, יעשה אותו משותק. שיתוק! אז את רוצה ללכוד אותו, או שאת רוצה להסתכן שהוא יפגע במישהו? היו איתה בקו, אמרו לה, תקחי צנצנת גדולה, הוא לא מהיר, את יכולה לתפוס אותו, וככה כיוונו אותה ועזרו לה, תח, תפסה אותו, לחדה אותו. ואז היא אומרת לבעלה, היא אומרת, תראה מה זה. אנחנו הסכמנו לשתוק, והקדוש ברוך הוא הציל אותנו משיתוק לתינוק.